ما سيامتها בוא נאיציק, אני מה זה מתרגש. אחרי שנסיים פה, אני לוקח אותך לקוברה, דרינק עליי. תקשיב לי טוב, ילד. זה שאתה אחיין של מרסל, זה הכל טוב ויפה. וזה שהוא נותן לך לעשות ג'וב ראשון כאן, איתי, זה גם טוב ויפה. אבל פה, אני הבוס. ואם יהיה כאן דרינק, זה יהיה עליי. כן, כן, בטח איציק, אתה הבוס. בקטע טוב כאילו. לא בקטע ולא בכאילו. בדקת מה שביקשתי? כן, אחי. אל תקרא לי אחי. כן. שלום האישה. אורית מתגייסת עוד מעט, לא? אתה ראש לשכת גיוס עכשיו? יאללה, פה מתאים לי. אני לבד יושב לי וחושב לי איכן אהבתי, איכן טעיתי, מה לא נכון עשיתי. אורי. כן, אחי. כן, איציק, סליחה, איציק. תפסיק לשיר ותתחיל לחפור. צודק, איציק, 100%. מעכשיו אני רציני ככה כמוך. אני צריך ללמוד ממך, להיות שקט ככה, מקצועי. קובי! כן, אחי, איציק. סליחה, איציק. תפסיק לחפור ותתחיל לחפור. צוז קצת. איזה בף! כבד אחר הזה, אה? איפה נעליים? הורדתי אותם. חבל, נעליים חדשות. מה, לא חבל? איפה נעליים? באוטו. רגע, חכה, איציק, חכה שנייה. רגע, איציק, חכה שנייה. לאן אתה הולך? תקשיב לי טוב, קובי, נמאסתי מהשטויות שלך. מה, אתה חושב שזה משחק ילדים? דוד מרסל יפתור את הכל? בלי לא הרווחת להיות פה, לפחות תתנהג בהתאם לפני שאני קובר אותך ביחד איתו. תלך תביא את הנעליים בנוף. שאלתי אם בדקת שהוא מת. אני חשבתי שהתכוונת ל... סתום את הפה. אני הולך לחפש אותו, אתה נשאר. אתה לא זז לי פה, ברור לך? כן, כן, בטח, בטח. כן, תוכנית טובה. איציק! תפסתי אותך, יא בן זונה! עכשיו אתה מת, יא זבל, אה? איציק! איציק! איציק!
איזה זין?